בוקר טוב, בוקר טוב לכל תושבות הצפון, לכל אלה שנכנסות לתלם, אלה שמחליטות להיות בתלם, לחרוש ולעשות ולזרוע. בגדול, זה מה שאנחנו צריכים לעשות כל הזמן, להיות בתלם. אז בוקר טוב, קלאודיה, מה שלומך? בסדר גמור, בוקר טוב. מתעוררת כל בוקר מחדש ומחזירה את עצמנו לתלם. מעולה. אני חושבת שאהבתי איך שפתחת, כי יש לנו מין אמונה שאם אנחנו בתלם, אז אנחנו כל הזמן בתלם, שזה מין סוג של מנטרה, ולא. אנחנו כל הזמן צריכים להחזיר את עצמנו לתלם. לגמרי, תחשבי על זה עם הטרקטור. לפקס את עצמנו ולהוביל את עצמנו לתלם, למה שחשוב. בסדר. נכון, תחשבי על תלם, באמת, או על העוגה בגינה. אז קודם כל יש את האדמה. אחר כך צריך לחפור את התלם, אחר כך צריך לקחת את הזרעים, לזרוע. מתוך הזרעים יש 70% שבכלל לא מתפתחים. אז צריך להתחיל מחדש, ללכת עוד עם הטרקטור בתלם, ושוב, וללכת, כאילו זה ממש, זאת העבודה הסיזיפית שלנו, של החיים, לא שלנו. אבל אני רוצה להחזיר אותנו רגע שנייה, אפרופו תלם, ואפרופו עבודה, ואפרופו ללכת עם שינויים, אני רוצה לדבר רגע על יום חמישי האחרון, שלא עשינו שידור חי, כי אנחנו לפעמים, כולנו, הולכות קודם כל עם נכון שצריך לעשות משהו, ויש התמדה, וקבענו, ויש חוקים, וזה, אבל צריך גם ללכת עם הלב. ופשוט באותו יום, באותה סיטואציה, אחת מאיתנו, אני לא אגיד מי, הייתה פשוט, צריכה להיות עם הנכדים שלה, ולא הייתה בפוקוס. ואני חושבת שצריך לתת לזה, יכולתי להלקות עצמנו, יכולנו להלקות עצמנו, איך, עוד פעם לא עשינו ולא זה ולא זה. אני מומחית דרך אגב בהלקה עצמית, מומחית. ואני אומרת, איך לא עשינו? ואני אומרת, לא, מעולה. כי יש דברים שהם הרבה יותר חשובים, הרבה יותר לנשמה, וזה בסדר. אז שמתי אותך על המפה, עכשיו תורך. אז ככה, לא, ביום חמישי, החיים הובילו אותי באמת, החיים הובילו אותי לקניון שבעת הכוכבים, בסדר? ואמרתי, אוקיי, מקסימום, אני אעשה את זה מפה, אני רואה שזה לא מסתדר, שגם שם זה לא איזה משהו שאני יכולה, אז אמרתי, עתליה תעלי, את מקסימום, אני מצטרפת. אבל יש משהו שלה ביחד. נכון. יש משהו ביחד שאמרנו, אוקיי, אז לא. נכון. אבל לא. אני רוצה אבל כן, בגלל שאת במומחיות שלך, זה ההתייחסות לדחיינות, או את לא קוראת לזה ככה, התייחסות ללא ללכת בתלם, התייחסות לזה שלא עומדים אחורי שלבים מסוימים. איך את מקבלת את זה, או קיבלת את זה, ומעבירה הלאה, שזה בסדר, שאם לא עושים משהו שהחלטנו עליו, זה בסדר. אפשר להמשיך ולהתקדם הלאה. עכשיו אנחנו בתחילת שבוע, וזה משהו לשים את עצמנו על המפה לכל השבוע, אוקיי? בסדר? אז איך אני מקבלת את זה? סוף שבוע קראתי מחקר על חשיבות הסליחה, אוקיי? אוקיי. על חשיבות הסליחה בקשר לדחיינות. משהו מאוד מאוד מעניין. אוקיי. כולנו יודעים שאם נתחיל להגיד לעצמנו, אוף, אני לא בסדר, אני לא בסדר, אני לא בסדר, זה סוג של לופ שהולך ותופס צורה ותופס תאוצה, כי זה במעגלים מאוד, נו, איך קוראים לפעולה של הסחיטה של מכונת הכביסה? כן, אוי נכון. אוקיי? אז היא תופסת גם, הסיבובים האלו הם תופסים גם צורה, גם עוצמה, וזה סוג של, אם אנחנו נופלים בדברים האלה, זה סוג של דפוס התנהגות ומחשבה, שקל מאוד ליפול אליו, בסדר? הלופ הזה של אני לא בסדר, שמהר מאוד הופך להיות על כל דבר אני לא בסדר, כל דבר זה מתלבש על הדבר הזה, וככל שאנחנו חושבים על זה יותר,
זה נע כמו בתוך מכונת כביסה. בסדר? זה יותר, ואנחנו נמצאים בתוך הלופ הזה. זה סוג של, כן, של סחיטה. במקרים כאלו, ולמה זה מחקר? שאנחנו סולחים לעצמנו, ואני לא מדברת על יום חמישי, בסדר? כי זה משהו בקטנה, אבל אנחנו מלאים ברגעי חרטה, למה לא? אנחנו חייבים כאילו לעצור, ולסלוח לעצמנו, אבל סליחה כנה. קלאודיה, עשית באמת את המקסימום שיכולת עם הכלים שעמדו לרשותך באותו רגע. בסדר, בדרך אגב, אני מאוד אוהבת את המשפט הזה, גם כדי לסלוח לעצמנו, וגם כדי לסלוח להורים שלנו, שכאילו באמת, לקחת בחשבון שאנחנו עשינו באותו רגע את המקסימום שיכולנו, כי האמנו שזה מה שאנחנו יכולים לעשות. שאנחנו לא מתמודדים עם קושי או דוחים משהו, ואנחנו בלופ הזה של כישלון עצמי, אנחנו לא רק עושים דברים לא בסדר, אנחנו גם מאמינים שאנחנו בכלל לא בסדר. נכון, נכון. אז צריך לעצור את זה במובן ההתנהגותי, ובמובן המחשבתי, ובמובן הרגשי. הנפשי, נכון, לגמרי, נכון. אנחנו בסדר, אז אוקיי, פישלנו, אבל את יודעת מה? מצד אחד פישלנו, מצד שני... כל פעם אני יותר משוכנעת, שבידיים שלנו, היכולת שלנו להמציא את עצמנו מחדש, ולהמשיך מחדש. בסדר? אוקיי. כי אף אחד לא יעשה את זה במקומנו. נכון. והכל זה פשוט לקבל ולהבין, כרגע זה מה שאני יכולה לתת. זה המשפט החזק. כרגע, לעכשיו, זה הכי טוב. ניסיתי, עשיתי, הפכתי את הכל, אבל הכי חשוב זה להיות בנקודת זמן הזאת. וזה לא הופך אותך לבן אדם לא בסדר, אוקיי? לעשות את ההבחנה מאוד ברורה, זה לא הופך אותך לבן אדם לא בסדר. בדיוק. מעולה. אז בהתנהלות כזאת ובראייה כזאת של קבלה, של הבנה, שבסדר, גם בתלם עוצרים וחושבים, איך זורעים את הזרעים שיניבו, אז אפשר גם לעצור פה, וטוב שעצרנו ביום חמישי וזה בסדר, והנה אנחנו ממשיכות עכשיו, ויאללה, בואי נמשיך לזרוע את התלם הצפוני, מהיום עד יום חמישי. בסדר גמור. סגור? סגור. יאללה. אז שיהיה לכולכם שבוע נהדר, בסדר? שבוע של צעדים טובים, ונתראה בחמישי. חמישי להתראות בתלם. ביי. ביי בנות. ביי.